ההתלבטות קשה מאוד עם ארבע, שני זה ארבע. והנוראי זה שלוש, אני פשוט לא יודע, משהו שם היה שם. כן, זה חולש משהו. זה חולש, תכלס, הצורה. לא, לא חולש שלוש. יש אנשים שם לא חולש שלוש. זה היה כמו חולש. זה ממש טוב. רגע, פימה הכי קיים. טוב, אין. טוב, אין. טוב, אני הכי טוב בחרתי בארבע. מאוד מאוד נהנתי מארבע. אני לא מוכרת, למה ארבע? שש, לקח אצלי מקום שני. לא, שבע, שבע. למה, זה שתיים. מקום אחרון לקח שלוש, ופשוט לא ארבע אותו. מה עשתה? עכשיו אני מוכרת.